אז מה זה בעצם קיובייס? אני משתמש בקיובייס 10.5. התוכנה הפעם שהיא נפתחת, יש לה אפשרות להיכנס לסייף מוד, שזה אומר, למביני העניין, זאת אומרת שאתה יכול להיכנס אם יש לך תקלות מסוימות, כמו תוכנות מסוימות שמקריצות לך את המערכת. אתם זוכרים מה עם מערכת הפעלה בווינדוס, שהיית יכולת בסייף מוד לאנשי סיסטם וטכנאי מחשב, שאם היו תוכנות שהיה מקריסות את המחשב, מכיוון שהיו התנגשויות בדרייברים, התנגשויות בתוכנות וכל מיני דברים כאלה, אז היה אפשר להיות בסייף מוד, שזה אומר לעלות עם הכי פחות הכלים הקיימים, כדי שהמערכת פשוט תעלה, ואז כך אפשר ניתוב ובקרה, שנועד בעצם לסנן דברים שגורמים לתקלה בעלייה הנורמטיבית של התוכנה. זה אומר סייף מוד, אנחנו לא ניכנס להסבר, זה רק הדף נפתח, כי בקיובייס 10.5 מקבלים את האפשרות הזאת, כמובן שזה רק עוזר במקרה שיש תקלות, אבל אנחנו נעשה קיינסל. עושים מתוך המערכת, זה גרסה 10.5.20, הכי עדכנית שיש. ואני רוצה לדבר איתכם קצת על מה זה בעצם. אוקיי, מה זה בעצם התוכנה הזאת? קודם כל, יש אנשים שנוטים לחשוב שבעידן המודרני, שבשנת 2020, שיש לאנשים לחשוב של פרוטוס למשל, שבכל סטודיו שנמצאים, זה אומר שזה ימשיך להיות ככה. לא, זה לא ימשיך להיות ככה. אני באמת חושב שהאופנה הזאת שמתקיימת בתוך אולפנים לגבי איזה מוצרי טכנולוגיה משתמשים, זה גם תלוי אופנה מאוד. נגיד סטודיו 1 למשל, אני לא מכיר את התוכנה, אבל אני יודע שהיא קיימת, זה כמו קיוביס בגרסה אחרת, משהו אחר פשוט. אז יש הרבה מאוד מוצרים שגם תלוי אופנה, גם שיש הרגלים גם כן. עכשיו אנחנו מדינה קטנה, זה שלושה מוצרים מהותיים בישראל. יש לך את פרוטוס ש... המון המון אולפנים מחזיקים אותם בעידן, עוד לפני שהאולפנים ביתיים, שזה עכשיו רוב האולפנים שיש, וטוב שכך. אבל אנחנו כבר, אני מחסידים של קיובייס, אני נכנסתי לקיובייס, שסיימתי קורס סאונד במכללת מוזיקה עכשווית עד, אני זוכר, למדתי את תואר ראשון, ואז קיבלתי מלגת מצטיין. אז רצו שאני אכנס ככה, מתנה מלאה, שנתיים לעשות קורס סאונד, לא הבנתי את המשמעות למה הם רצו את זה אז. הייתי צעיר, הייתי בן 26, משהו כזה. אבל עכשיו אני מבין שבעצם שכל המציאות שלי כמפיק מוזיקלי, אז הרפגוניות הקיצונית, ואני מדגיש הקיצונית, שאני כותב כל כך הרבה כיוונים, דוקומנטרים, דאט מטל, לפיוז'ן, ג'אז, הרבה הרבה תחומים. אז אני החלטתי שאני רוצה לעשות את הדברים האלה גם כן, כדי לשתף אותך, אם אתה מחליט את זה לקנות מוצר, אני רוצה להסביר למה חשוב לקנות את קיובייס. אוקיי? למה קיובייס נקודה 10.5, וכמובן בבנדל, כי יוסט דיסק-USB אני משתמש עם הלייסנסר, זה התוכנה שצריך עכשיו. זו תוכנה עצומת ממדים. היא שמה אותך במקום בעצם גם טראומטי קצת, ואני אגיד למה טראומטי, בגלל שאתה יכול אין סוף אפשרויות לעשות. אין סוף אפשרויות, זאת אומרת שאתה יכול עוד הקלטה, אין סופי. מצד אחד זה יכול לפגום ביצירתיות, כי אתה כל הזמן, האם אתה כל הזמן בסימן שאלה, והרבה אומנים בסימן שאלה אומרים, זה הקטע שרציתי לעשות. לכן, עם העלייה שלו, הטכנולוגיה וקנה מידה, שאני גם לא חושב שעדיין אנשים מבינים מה סדר גודל שיש לאנשים בבתים, אנחנו התרגלנו פשוט, שנכנסנו לטכנולוגיה והתרגלנו פשוט שהייתה התפתחות, אז היום הדור הצעיר זה נראה לו מובן מאליו, אבל זה לא מובן מאליו. לכן, קיובייס 10.5, יש דבר אחד מהותי שרציתי לדבר איתכם, הדבר המהותי ביותר שרציתי לדבר, שזה בעצם שווה למי שרוצה לקחת את הגרסה הזאת, יש עוד כמה תוספות עוד ב-10.5, אבל ספציפית הדבר זה האקספורט וידאו, אוקיי? ספציפית הנושא המהותי שחברה, כנראה בתהליך אסטרטגי הם עשו את זה, או שהיה להם הסכמים מסוימים של חברות, שהם התחייבו לקבל שירותים, ואז כנגד זה הם לא ייצרו פיצ'ר של אקספורט לוידאו. אני שאלתי את עצמי כמה פעמים מה היה כל כך מפריע, מעל 20 שנה מוצר, מה היה כל כך מפריע להם לעשות כבר שאפשרות של שיש כתיבה קולנועית, אז למה אפשר אוטומטית לעשות אקספורט כבר על כל המוזיקה שלך שאתה כותב אותה בתוך התוכנה? כנראה, אם יחפרו יגלו כנראה עיתונאי טכנולוגיים בתחום, למה הם לא עשו את זה לפני 5 שנים ו-10 שנים? שיכלו לעשות את זה. אבל עכשיו אנחנו הגענו למקום הזה, זה כבר עלה עוד קומה. ניתן לעשות אקספורט ווידאו. ניתן לעשות בקיובייס 10.5, פרופשיונל דמותה אפשרי לעשות, השנה בהיסטוריה של החברה, שהמוצר המדהים הגאוני הזה, פשוט אני
מוקסם עד כדי כך, כמה, כמה הוא יציב. אין לי שום קריסות, כלום, שום דבר. אני יכול להגיד אולי פעמיים בשנה וחצי קרס לי. הכל עובד. אין לי מה להגיד. אתה יודע, כאילו, אני... כנראה יש הרבה תהליכות של קריסות, מתי שאנשים לוקחים מחשבים שלא מספיק איכותיים, אז יש התנגשויות, אבל שאתה קונה מחשב איכותי. אני גם חסיד PC, תמיד הייתי חסיד PC, אני גם חושב שכל הנושא השל של מחשבי אפל, סיפורים ואגדות, וזה כמו האייפונים שלהם, הכל קומבינה אחת גדולה של יחסי ציבור, וכל המואבים באפל, כן, שזה כאילו התוכנת אודיו פרודקשן. Yeah, right. אני מפלצת מחשב PC, עובד מפלצת, אין לי תלונות, לא כלום, שיעמדו בתור. נמשיך הלאה. בכל מקרה, אז החשוב שאם מישהו רוצה להתעדכן, שידע, בקיוביס 10.5 יש אפשרות לעשות אקספורט טיימליין של וידאו ביחד עם המוזיקה שאתה עושה אותה, שזה key factor מרכזי בשינוי המהותי שהחברה ביצעה, וזה הפיצ'ר הייחודי הממשי. יש עוד כמה דברים, אבל לא מעוניין להיכנס לזה. לא מעוניין להיכנס, אבל כמו שאתם רואים, אנחנו רואים בפורמט הסטנדרטי וידאו MPEG 4H264, שזה סטנדרטי מתקנים בינלאומיים שנקבעו כבר. אפשר גם לראות את הסמפל רייט, כמובן יש לך גם אפשרות לבחור באיזה צ'אנל שאתה רוצה להוציא אותו. אין פה יותר מדי משחקים, אין פה יותר מדי משחקים, אני רואים את הפורמט, פשוט על העניין. אני בטוח שבהמשך עוד יהיה עוד שיפורים, אני בטוח. ולכן השיחה הזאת, אני רציתי פשוט קצת לשוחח איתכם על העניין הזה, החשיבות של הפיצ'ר וידאו אקספורט בקיוביס 10.5 פרופשיונל. וכל מי שכותב מוזיקה לקולנוע, יש לו אפשרות עכשיו לייצא סרט ביחד עם הטיימליין. ותחשבו, אתה כותב איזה סרט של שעה, למשל, יש לך מוזיקה לשעה, אתה יכול רק רוצה 15 שניות ספציפית לשלוח לו במים. עכשיו אתה יכול לעשות את זה. שולח את הסרטון אוטומטית, יכול לשלוח את זה רק את ה-15 שניות ספציפי המוזיקה. זה מאיץ, מאיץ תהליכים. אוקיי, אז רציתי להגיד לכם שזה הסיבה למה אני שדרגתי את זה ל-10.5 קיוביס, מכיוון הפיצ'ר הזה חשוב, בכתיבת מוזיקה קולנועית או דוקו וכו'. לכן זה היה, קצת רציתי להגיד לכם מהסיבות למה אני שדרגתי, וגם אני בכלל חושב שאני אמשיך לעשות עוד סרטונים. אני מוצא את עצמי מסתכל באינטרנט ובודק ואני רואה באיזה צורה אנשים מסבירים על המערכת האודיו פרודקשן, ואני לאט לאט יוסיף עוד דברים ועוד דברים, כדי שבן אדם שמעוניין ייכנס לזה, אז יוכל לקבל כמה שיותר רקע. כמובן, אם מישהו רוצה גם ללמוד בצורה ישירה, מוזמן ליצור איתי קשר. אני תמיד אומר בכל וידאו ש... תמיד אני לא אוהב את זה מתי שאנשים רואים, אומרים, אם תעשה לי לייק, תירשם לאתר, כאילו, אם היית רוצה, אני לא היית עושה את זה. אז לכן, כל פעם שאני רואה אנשים שלהם סרט מספר 600, ועדיין ממשיכים להגיד כל סרט, אם אתה אוהב את הסרט, תעשה לייק, זה קצת מצחיק קצת. כל הזמן אנשים מחפשים את הלייקים, את זה שתירשם. מי שרוצה לראות את זה, הוא יירשם. לייק או לא לייק, זה לא מסחרי מה שאני עושה פה, לכן מה שבא לך אתה עושה. אם יש שאלות, אם יש משהו שמעוניין לשאול, אפשר להשאיר תגובה, נתייחס אליה. כמובן, מי שמעוניינים לעשות שיעורים פרטיים, או ממש כאילו את הבסיס ההתחלתי להבין את זה, אני גם אשמח גם שתוצאו איתי קשר. וזה היה כמה מילים שרציתי לדבר על למה אני שדרגתי בדנגל קי ה-10.5 USB, שצריך כל... צריך להגיד תודה שיש את הפיצ'ר הזה של אקספורט, אז זה העניין המהותי מה שיש במוצר הזה, ולכן שדרגתי את זה. אני חושב שקיוביס הולך לצמוח ולהתגדל ולגדול לתפארת עוד יותר ממה שמתקיים. אני גם רואה את העתיד הולך להיות שילובים של מוצרים, והתוכנה הזאת הולכת לגדול ולגדול ולגדול. זה רק, אני חושב שאנחנו 50% מהכוח אפילו עדיין לא יודעים מה יש אנשים בבתים, אבל זה הולך לגדול. בסדר, זה היה כמה רצות רציתי לדבר איתך, מאזין, למה משתלם לך אם אתה רוצה לכתוב מוזיקה לוידאו, או לעבוד עם זה, שתוכל לייצא את המוזיקה שלך, לעצמי אותה לטיימליין ביחד עם הוידאו שיש לעשות אקספורט. לכן כדאי לשדרג קיוביס 10.5, זה אנשים חיכו 25 שנה לדבר הזה, ויש איזה סוף כל סוף.